אז אנחנו נמצאים בימים שלפני ל"ג בעומר, אומנם היום פסח שני, זה ראוי בפני עצמו, כן, רבי מאיר בעל הנס, רבי יהודה בר אילאי, אבל בכל אופן בואו נדבר על ל"ג בעומר, כיוון שלא נספיק לעשות את זה לפני ל"ג בעומר, אז נקדיש את היום הזה לעניין של ל"ג בעומר. ידוע של"ג בעומר זה יום הסתלקותו של רשב"י, נכון? יום פטירתו. ומצד שני, מה אנחנו חוגגים ביום הזה? מה הטוב ביום הזה? לכאורה. הפסיקו למות תלמידיו של רבי שמעון בר יוחאי. אז איך יכול להיות שביום שבו אנחנו שמחים כי הפסיקו למות תלמידיו של רבי עקיבא, שזה היה מפסח עד עצרת, כולם מתו בפרק אחד, גמרא אומרת, אז ביום הזה, ל"ג בעומר, שבו אנחנו שמחים שהפסיקו למות, באותו יום רבי שמעון בר יוחאי נסתלק, עליהם אנחנו אבלים, ועליו אנחנו שמחים. איך אנחנו שמחים ביום שצדיק נפטר מן העולם? שכל עניינו זה שמה אנחנו אומרים, שבזכות היום הזה פסקו למות. אז יש פה תרתי דסתרי, לא מבין, מצד אחד אנחנו אומרים שמחים כי פסקו למות, אבל ביום הזה עצמו זה יום הסתלקותו של רשב"י, והוא מתלמידיו של רבי עקיבא גם כן. אז חייבים להגיד שיש איזה הבדל מהותי בין ההסתלקות של רבי עקיבא, של רבי שמעון בר יוחאי, לבין ההסתלקות של יתר תלמידיו. מה קרה לתלמידיו של רבי עקיבא שמתו בפרק אחד? מה המשמעות של פרק אחד? שכולם מתו בזמן אחד מפסח עד ל"ג בעומר. למה זה? איך יכול להיות? כ"ד 1,000 תלמידים, 24,000 תלמידים, כולם מתו בפרק זמן כזה קצר. הייתה אזכרה, הייתה מגפה, אבל ודאי שהכל מלמעלה. ודאי אצל תלמידי רבי עקיבא, שזה מודגש ומסופר. חייבים להגיד שיש איזה משהו שקרה, משהו מסוים שמאפיין אותם, שבגלל זה כולם מתו בפרק אחד. ועל זה אנחנו אבלים, וזה נפסק להלכה, שנוהג קצת מנהגי אבלות בזמן של בין פסח לעצרת, בגלל חלק מהזה, זה העניין הזה. ומצד שני, אנחנו שמחים על פטירתו של מי, לא פטירתו, יום ההילולה, ויום הזה זה יום של שמחה, של מי? של רבי שמעון בר יוחאי, שהוא מגדול תלמידיו, אולי גדול תלמידיו של רבי עקיבא. איך זה מסתדר ביחד? פעם אחת אנחנו אבלים על כך שתלמידיו של רבי עקיבא נסתלקו, ופעם אחת אנחנו שמחים על כך שיום פטירתו, ל"ג בעומר. אנחנו אבלים על זה שהם הסתלקו, או על זה שהם הפסיקו למות? אנחנו שמחים דווקא שהם הפסיקו למות. אנחנו שמחים ביום ל"ג בעומר שהם הפסיקו למות, כן? אבל אז היה צריך להתאים לזה שביום הזה הוא לא ימות, גדול תלמידיו, רבי שמעון בר יוחאי. ביום הזה הוא נפטר, אז למה ביום הזה אנחנו שמחים, כן? הם הפסיקו למות, אבל למה אנחנו שמחים? חייבים להגיד שיש הבדל בין הפטירה שלהם לבין הפטירה שלו. מה זה בכלל פטירה של צדיק? ומה זה בכלל המושג הזה? אז בואו נראה. ביום הפטירה של צדיק בעצם, צדיק ירד לעולם לכך וכך ימים ושנים ורגעים. איך כתוב? את מספר ימיך המלא על משה רבינו. היום מלאו ימיי ושנותיי, כן? מה כתוב על אברהם אבינו? ואברהם זקן בא בימים. היה מספיק זקן. מה זה זקן בא בימים? אז מוסבר בחסידות שהוא בא בימים, זקן זה שקנה חוכמה, אבל הוא הכניס את החוכמה, הוא הכניס את השליחות שלו, האלוקית, שהשם שלח אותו לעולם, בא בימים, הוא הכניס את זה בכל יום, בכל רגע ורגע, לא היה רגע אחד שלא היה מלא מהשליחות שלו. אדם יורד לעולם הזה לכך וכך שנים, וחודשים, וימים, ורגעים, ושניות, בשביל למלא שליחות מסוימת. ואם חסר משהו בשליחות, חסר משהו בימים, הימים לא מלאים. מה זה מלאו ימיי ושנותיי? באותו יום זה מתגלה, בא בימים, מתגלה העבודה שלו בכל רגע ורגע. אז ביום ההסתלקות של צדיק, שכל עניינו זה לגלות משהו חדש בעולם, לגלות את הדרך החדשה שהשם שולח את העולם בפרט, צדיק שהוא כזה, שראיתי בני עלייה והם מועטים, כן? כמו רבי שמעון בר יוחאי, אז ביום הזה זה שלמות וגמר העבודה שלו בעצם. זה לא שמשהו נפסק ביום הזה, אמנם הגילוי שלו בעולם נפסק באותו רגע בגוף הגשמי שלו, אבל בעצם מלמעלה, זאת אומרת ביום הזה הוא השלים את עבודתו שלשמה הוא ירד לעולם הזה. זה המשמעות של פטירתו של צדיק. רואים את זה בעוד מקום, באיזה מקום? מגילת אסתר. מה כתוב? שהמן הרשע הפיל פור הוא הגורל, ומתי זה נפל בחודש? כן, שמת בו משה, והוא שמח שמחה גדולה. הוא לא ידע שכדאי יום הלידה שיכפר על המיטה. רק שנייה, בדרך כלל המיטה מכפרת על הלידה, כי אדם נולד לך תדע מה יהיה בכל החיים שלו, אם יצליח או לא יצליח בשליחות שלו.
ויום המיטה של צדיק זה לכאורה מכפר על השלמות של העבודה שלו. הנה עכשיו יודעים שהוא השלים את עבודתו. מה זה יום הלידה? אלא כל המטרתו של צדיק שיורד לעולם הזה זה בשביל מה? לפעול משהו בעולם. הוא לא יורד בשביל התיקון של עצמו הפרטי. אז כשרבי שמעון בר יוחאי נסתלק ביום הזה, למה אנחנו שמחים? כי ביום הזה נשלמה עבודתו. התגלה אור עליון שלמעלה מכל העבודה שלו, של כל החיים כולם. התגלה משהו עליון שהשלים וגילה בעולם משהו שכל עבודתו הייתה בסימן הזה. זה השלמות של העבודה שלו, של השליחות שלו בעולם. בעצם מה קורה עם רבי שמעון בר יוחאי ביום ההסתלקות שלו? זה יום השלמות של העבודה שלו. הגילוי הנעלה שלמעלה מכל העבודה הפרטית שלו בכל יום ויום. לעומת זאת אצל אותם כ"ד אלף תלמידים, הסיבה להסתלקות הייתה העניין של חיסרון. וממילא פה יש מקום לאבלות, כי יש פה משהו שהיה חסר, שלא נשלם. וזה הדגשה שכולם מתו בפרק אחד. צריך להבין מה זה. אני רוצה רגע להבין את זה. מדובר על כ"ד אלף תלמידים, 24,000 תלמידים. ובוודאי שהתלמידים האלה, הם לא הגיעו יומיים קודם לרבי עקיבא. הם כנראה היו כמה וכמה זמן אצל רבי עקיבא, כי רבי עקיבא התפרסם בתורה שלו ובדרך העבודה שלו, וממילא כל התלמידים האלה הם בעצם נתווספו אצלו מיום ליום, עד שנעשו כ"ד אלף תלמידים, וכולם למדו איתו. ומה קרה? מה קרה שכולם מתו בפרק אחד? כולם מתו בזמן כל כך קצר. חייבים להגיד שיש איזו סיבה לכך, סיבה רוחנית לכך, שזה נגזרה עליהם כזאת גזירה. אז מלבד העניין שכ"ד זה עניין של דין, זה מספר של דין, אבל יש פה איזה משהו גם מצד העבודה שלהם שהיה חסר כנראה, ולכן אנחנו אבלים על כך שהם נסתלקו בימים האלה. מה היה חסר? אומרים על זה חז"ל, לא נהגו כבוד זה בזה. מה זה לא נהגו כבוד זה בזה? הרי תלמידי רבי עקיבא בוודאי היו תלמידיו המובהקים, או תלמידיו שהלכו בדרכו ובאורחותיו ולמדו ממנו ונתקשרו בו. ומה אמר רבי עקיבא? אמר רבי עקיבא, ואהבת לרעך כמוך, זה כלל גדול בתורה. אז הוא שלימד את הכלל גדול בתורה שזה היה ואהבת לרעך כמוך, תלמידיו לא נהגו כבוד זה בזה. מה הכוונה בזה? ואיך יכול להיות? לא ייתכן. לא ייתכן לומר שהפירוש הוא כפשוטו, כפי השיחות בפנים, ומפה גם נלמד מה היה החידוש של רבי שמעון בר יוחאי על פניהם של כל יתר התלמידים. ומה זה אומר לנו, ומה הכוח שניתן לנו ביום ל"ג בעומר להשתמש בשליחות שפעל רבי שמעון בר יוחאי, בפרט ביום הסתלקותו, שזה יום השלמות שלו, לגבי כל אחד ואחד מאיתנו. טוב. אז בואו נראה בפנים. אז ל"ג בעומר יום של שמחה. בעניין השמחה בל"ג בעומר מובאים כמה טעמים. ומהם, א', תלמידי רבי עקיבא, אשר מתו מפסח ועד עצרת, פסקו מלמות. זה הסיבה ששמחים. ב', זהו ההילולה, הילולה מלשון חתונה, יום ההסתלקות, של רבי שמעון בר יוחאי, יום הסתלקותו של רבי שמעון בר יוחאי, אשר הורה לשמוח ביום הסתלקותו. לפני שהוא נפטר, אז רבי שמעון בר יוחאי אמר פסוק, וביקש לפני כן, אמר פסוק עם המילה חיים, ומילה חיים נסתלקה נשמתו, ולפני זה ביקש שלא יצטערו ביום הסתלקותו. כן? היה אידרא רבא, היו 10 תלמידים, אחרי זה ביום הסתלקו איתו עוד 2 תלמידים נוספים, ונעשה אידרא זוטא 7 תלמידים, וההסתלקות הייתה הסתלקות מופתית ומופלאה, שיצא אש והוא נתעלה, בי לאיתא בי אחידא, כן, באחד כתירא התקטרנה, בקשר אחד הוא נקשר בקדוש ברוך הוא. זה כמו דומה מצד אחד, דומה למיטה של נדב ואביהו, שהם, כן, בקרובותם לפני השם וימותו. אבל זה לא היה באופן של רצו בלי שוב, תכף נראה, אלא באופן אחר, לשמוח בשמחתו. אז בואו נראה, אז יש פה שני דברים שבגללם אנחנו שמחים ביום ל"ג בעומר. אחד, זה תלמידי רבי עקיבא אשר פסקו מלמות, ומצד שני זה יום פטירתו, יום הסתלקותו, יום ההילולה של רבי שמעון בר יוחאי. אבל זה גוף הרי סותר אחד את השני. פעם אחת שמחים כי הם הפסיקו למות, פעם אחת שמחים כי הוא נסתלק ביום הזה. אבל הוא אמר לנו להיות שמחים. כן, אבל זה גוף השאלה למה. זה ההתחלה שזה נובע משם שעושים הילולות לכל צדיק. לא יודע אם זה נובע משם, אבל ודאי שפה זה עניין עיקרי. יש סיפור מאחד מתלמידיו של האריז"ל, שהיה נוהג להגיד נחם בכל יום. מצד החורבן, שהוא באמת הרגיש את החורבן של ירושלים. וכשהגיע ל"ג בעומר, אז הוא גם אמר נחם, ועל זה הוא נענש מלמעלה, משמיים. כי ביום כזה גבוה לא היה צריך לומר. כן? אז כל העניינים בתורה מדויקים לחלוטין.
צריך לומר איפה שיש קשר מהותי בין שני האירועים הללו. בנוסף לכך שרבי שמעון בר יוחאי הוא תלמידו של רבי עקיבא. אז בואו רק נעשה סדר. רבי שמעון בר יוחאי למד אצל רבי עקיבא במשך 13 שנה. בכלל רבי עקיבא היה לאחר החורבן, כן? נולד לאחר החורבן. ורבי שמעון בר יוחאי ודאי שנולד לאחר החורבן עוד כמה שנים אחרי זה. ורבי שמעון בר יוחאי למד אצל רבי עקיבא במשך תקופה, 13 שנים, ולאחר מכן רבי עקיבא נאסר. וכשהוא נאסר, אז הוא נלקח לקיסריה, אם מישהו היה בקיסריה פעם אחת בכל המבצר שם וכולי, יכול לראות בפנים שיש איזה מקום שיש בור באדמה, בתוך המבצר עצמו. הבור הזה בפנים, שם היה רבי עקיבא, כך אומרים. שם איזה בור של אסורים. כן, כלא. ממש בור באדמה, רואים בור ברצפה של הזה. ושם הוא הוחזק, עד שהוא, אחד מעשרת הרוגי מלכות, עד שהוא נהרג על קידוש השם, בעינויים נוראים. מה עשו? סרקו את בשרו במסרקות של ברזל. ובזמן שסרקו את בשרו במסרקות של ברזל, אז הוא אמר שמע ישראל. תלמידיו אמרו לו, עד מתי? מה זאת אומרת? גם פה אתה אומר שמע ישראל? נו, מה אתם אומרים על זה? לכאורה, איזה מין שאלה זאת היא? בוודאי שפה יגיד שמע ישראל. אפילו קל שבקלים אומר שמע ישראל באירוע כזה, לא עלינו. כן, ראינו עכשיו מלחמה ובשביל לאוקטובר וכולי, ראינו איזה מסירות נפש של יהודים בזמן של רגע האמת, מוסרים את נפשם לקידוש השם. יש בזה דיון מה זה קידוש השם, אבל הקידוש השם למסור את הנפש שהוא נהרג, או כן, או הקידוש השם שמוכן למסור את הנפש, אבל בפשטות ודאי, מי שנהרג אפילו שלא אמר באותו זמן שמע ישראל, זה ודאי, זה מיתה על קידוש השם, באותו רגע הוא מסר את נפשו למיתה. אז רבי עקיבא, שהוא, כל ימי הייתי מצטער, מתי יבוא לדאי ויקיימנה, אז שהוא לא יגיד קריאת שמע, מה תלמידיו כל כך מתפלאים? זו השאלה שהרבי שואל. מה הפלא הגדול? בוודאי שהוא יגיד, זה הזמן להגיד קריאת שמע, שמע ישראל, השם אלוקינו השם אחד. אלא, מה היה תוכן שאלתם של התלמידים כשראו את רבי עקיבא נסרק מסרקות של ברזל ונשרף? מה הם ראו? הם אמרו לו כך, מה זה שמע ישראל? שמע ישראל זה, שמע ישראל, השם אלוקינו, הווי אלוקינו, הווי האחד, אחדות השם בעולם. שאתה רואה לא סתם אחדות, אחדות שהיא למעלה מן הטבע בתוך הטבע. אתה רואה שכל מציאות של הנבראים, איך אומרים הרמב"ם, לא נמצאו אלא ממיתת הימצאו. אתה רואה איך שהאחדות היא אחדות בעצם, לא רק אחדות שמורכבת מפרטים, שכל הפרטים ביחד מהווים שלם אחד, אלא רואה בכל הפרט ופרט שיש בעולם, איך שהכל זה מה? אין עוד מלבדו. שהכל משרת את הקדוש ברוך הוא. זה אחדות השם העליונה. ייחוד העילה, שמע ישראל. ישראל זה לי ראש, זה אותיות, זה השם המעלה של ישראל. הווי אלוקינו, הווי האחד, גם פה למטה, זין ערכיים וארץ הגשמית, ודעת רוחות השמיים, הכל זה השם אחד, אלופו של עולם, א'. אז רבי עקיבא אמר שמע ישראל, אומרים לו תלמידיו, עד מתי? גם פה אתה רואה את אחדות השם? גם המסריקות של הברזל אתה רואה את זה? את הקדוש ברוך הוא? איך אתה רואה אותו שמה? איך יכול להיות? התפלאו על זה. איך בדבר כזה שסורקים בשרם, אתה רואה גם את הקדוש ברוך הוא שמה? הוא אמר להם, כל ימי הייתי מצטער. מה זאת אומרת? כל החיים שלי לא חייתי את ההוויות העולם הזה, לא נהניתי מתענוגי העולם הזה, ראיתי בכל דבר, השתדלתי לחפש בכל דבר את הקדוש ברוך הוא. אז מכיוון שכל חיי הייתי מצטער, כל חיי לא נהניתי מהחיצוניות, אלא חיפשתי את הפנימיות שבכל דבר, אז ממילא מה, עכשיו שבת לידיי, לא אקיימנה, עכשיו אני רואה את זה בוודאי, עכשיו אני רואה את זה בשלמות. אז רבי עקיבא, ורבי שמעון בר יוחאי הלך לקיסריה, היה לו קצת, היה לו יכולת להגיע לשם, אבא שלו, ככה אומרים שהיה מקורב לשלטון, והוא הגיע והוא למד מפיו תורה גם שם, בקיסריה, כשהוא היה במאסר. ואז אם כן, אז רבי שמעון בר יוחאי היה בתקופה, בעיקר הוא היה מחמשת התלמידים שהיו אחרי פטירתם של כ"ד אלף התלמידים שנפטרו. אז מה קרה אצל רבי עקיבא שמתו תלמידיו? משהו, חייבים להגיד שיש משהו בהנהגה שרבי עקיבא לימד אותם, שבגלל זה כולם מתו בפרק אחד. לא נגעו כבוד זה בזה, מה? איך יכול להיות? רבי עקיבא אמר, 5 שאחר כך הוא לימד אותם. משהו השתנה כנראה בהנהגה, בעניין. אז להבין את זה, בואו נראה בפנים, לכאורה זה דבר והיפוכו.
רבי שמעון בר יוחאי היה אחד מחמשת תלמידי רבי עקיבא אשר נותרו בחיים והם העמידו תורה. כלומר השמחה על כך שתלמידי רבי עקיבא פסקו מלמות מדגישה של ל"ג בעומר, הוא היום שרבי שמעון בר יוחאי והתלמידים האחרים האחרונים של רבי עקיבא נותרו בחיים, שמחים על מה שנשארו 5 תלמידים, והיה להם כנראה הנהגה אחרת מכל האחרים. אם כולם מתו בפרק אחד, היה משהו בהנהגה שלהם שלא נגעו כבוד זה בזה, ולעומת זאת 5 תלמידים האלה כן היה בהם. כן? וזהו הפך מההסתלקות של רבי שמעון בר יוחאי. מצד אחד מה אנחנו אומרים? ביום הזה פסקו מלמות שמחים שמה שפסקו למות. ומצד שני ביום הזה זה הסתלקותו של רבי שמעון בר יוחאי. אז על מה אתה שמח? אם אתה לא שמח כיוון שהיה פה עניין של מיטה ואתה שמח כי נפסקה המיטה, למה אתה שמח באותו זמן שהוא נפטר? שמ5 תלמידיו שנותרו אחרי שכולם נפטרו, כן? לא מובן פה. פעם אחת שמחים ביום ל"ג בעומר שזה פטירתו, אבל הרי בזמן פטירתם של כל התלמידים האחרים אנחנו אבלים. אולי הם נפטרו מסיבות שונות. נכון, אמרנו קודם שיש הבדל. אצל רבי שמעון בר יוחאי זה היה שלמות העבודה שלו ביום הפטירה, ואצלם היה חיסרון, ועל זה אנחנו דואבים. אבל בואו נראה למה היה אצלם חיסרון, ומה היה השלמות אצלו. מה היה ההבדל בינו לבין האחרים בהנהגה, שבגלל זה אצלו זה נמשך הלימוד ואדרבה הגיע לשלמות ביום הזה, ואצלם זה היה עניין של חיסרון. זה נמשך ההנהגה או שזה אולי התלמיד? לא, ההנהגה שלהם. ודאי שזה התבטא אצלם. זה לא התבטא אצל... לא. אני לא יודע אם רבי עקיבא לא שינה, אבל הכוונה שהם קיבלו משהו מרבי עקיבא, פירשו את זה בצורה לא נכונה. צד התלמיד, לא שרבי עקיבא השתנה או משהו מלפני ה-24. אומרים שמגלים את התלמיד, מגלים גם את רבו, אבל אני לא רוצה פה להגיד עניין לא זה, ודאי שרבי עקיבא היה שלם בכל השלמות, מי בכלל שדבר, אבל משהו בהנהגה של רבי עקיבא גרם להם להבין אותו לא נכון ולנהוג בצורה מסוימת. בסדר? יש לומר שההסבר לכך הוא, ביום הסתלקותו של צדיק באים לידי ביטוי כל מעשיו ותורתו ואהבתו אשר עבד כל ימי חייו, שאלה הם חייו אמיתיים. מה זה החיים של צדיק? החיים הגשמיים שלו? כמה ארוחות בוקר הוא אכל? לא, מה זה? אלא הכוונה היא מה הוא פעל בעולם. ואברהם זקן בא בימים, הוא הכניס את החיים שלו בתור בימים הגשמיים בכל דבר ודבר, כל פרט ופרט. אז ביום ההסתלקות שלו, עכשיו רואים הוא כל יום ויום, כל רגע, כל שנייה הוא הכניס את השליחות שלו והוא פעל והצליח בה, אז ביום השלמות נשלם כל העניין, כן, זה כמו קבלת המפתחות, אתה לא יודע, קונה דירה, מתחיל הקבלן לשפץ, הוא בהתחלה שובר את הקרקע, אחרי זה הוא בונה, אחרי זה מביא פועלים, הכל לכלוך, הכל בלגן, בסוף מה שנשלמת הדירה, הערך של הדירה ביום המסירה של המפתחות, הוא הרבה יותר מאשר הערך של כל הפרטים, העבודה והחומרים וכל הדברים האחרים. למה? כי יש פה שלמות נוספת, זה לא עוד יום אחד, זה יום שבו נשלמה כל עבודתו, כל משך ימי חייו. אז השלמות נעלית מהרבה, באין ארוך לכל מה שהיה בכל יום ויום באופן פרטי. וכיוון שעבודתו של רבי שמעון בר יוחאי הייתה להפך מכ"ד אלף תלמידי רבי עקיבא שמתו, הרי אמרנו, אצלם זה התבטא באופן של חיסרון, ולכן מתו ואנחנו אבלים על כך, ואצלו זה התבטא באופן של שלמות, וזה יום ההילולה שלו. אז מכיוון שאצלו היה הנהגה אחרת, הייתה זו עבודה שגרמה לפסקו מלמות כדלהלן. אצלה זה גרם שהם יפסקו למות. וכן יום ההילולה, כאשר שלמות עבודתו מהירה בגילוי, הוא היום שבו פסקו, זה ל"ג בעומר. אך יש להבין, כיוון שמבין 5 תלמידי רבי עקיבא הייתה דווקא הסתלקותו של רבי שמעון בר יוחאי בל"ג בעומר, צריך לומר שהעניין של פסקו מלמות קשור מיוחד אליו. זאת אומרת, הפסקו מלמות זה מראה שנגמר, נפסקה ההנהגה הלא טובה שהייתה, שבגללה הם מתו. כל עוד הם מתו מיום ליום, כל יום ויום לא עלינו, זאת אומרת, עדיין היה את המגפה, עדיין היה איזה משהו בלתי רצוי. ביום שפסקו מלמות, זאת אומרת, שנפסק המניע, נפסק הדבר הלא טוב שגרם להם למות. והשלמות שלו זה משהו... וזה התבטא בשלמות שלו, זאת אומרת, ודווקא הוא נפטר בל"ג בעומר, בשלמות שלו. זאת אומרת שאצלו, אצל רבי שמעון בר יוחאי, יש משהו שמגלה ומתקן את מה שהיה חסר אצלם, אצל כל כ"ד אלף התלמידים, במשך כל הזמן שבו הם מתו. לכן באותו יום מצד אחד הם פסקו מלמות, ויום אחד זה השלמות שלו. בסדר? זה שזה באותו יום נעשה השלמות שלו, והם פסקו למות, זאת אומרת יש קשר תוכני בין הדברים. למה הם פסקו למות? מאותה סיבה שהייתה בעבודה שלו, שביום הזה זה השלמות העבודה שלו. אז בואו נראה. ובמה שונה רבי שמעון בר יוחאי בעניין זה,
מארבעת התלמידים האחרים של רבי עקיבא. מה ההבדל דווקא ברבי שמעון, יותר אפילו מכל החמשת התלמידים? אז כדי להסביר את זה, אנחנו בעוד ב', יש להקדים ולבאר מאמר חז"ל, שזה מופיע ביבמות, שכ"ד אלף תלמידי רבי עקיבא לא נהגו כבוד זה לזה. זו הסיבה שהם מתו בפרק אחד. אז מה זה לא נהגו כבוד זה בזה? הרי רבי עקיבא הוא בעל המאמר ואהבת לרעך כמוך, זה כלל גדול בתורה, וכיצד ייתכן שתלמידיו אשר תורת אמת מכנה אותם תלמידי רבי עקיבא, הרי קראו להם תלמידי רבי עקיבא, אז ודאי שהם למדו מרבי עקיבא, הם לא היו סתם, כן, פתחו את הזום כמונו פה ושומעים, אלא הם ממש נדבקו בו. אז איך ייתכן שהם לא ינהגו כבוד זה לזה? אחד ההסברים לכך הוא, לכל אחד מתלמידי רבי עקיבא הייתה דרך משלו להבין את תורת רבו. אני אסביר את זה רגע בעל פה. בעצם, מה הייתה ההנהגה של תלמידי רבי עקיבא? תלמידי רבי עקיבא, כל אחד הסתכל על מה שרבי עקיבא לימד אותם, והבין את זה בדרכו שלו. בטבע בני אדם, כשם שאין פרצופיהם דומים, כך אין דעותיהם דומות, כן? כשם שיש פרצופים שונים לכל אחד ואחד, אם כל הפרצופים היו אותו דבר, אז היה משעמם בעולם, נכון? אין שניים בדיוק אותו דבר, כך אין דעותיהם שוות. וממילא כל אחד תופס ומסתכל על כל דבר בצורה אחרת. אם זה מצד ההנהגה שלו, החינוך שהוא קיבל, אם זה מצד שורש נשמתו גם כן. הרי כל אחד מאיתנו הוא תא בגוף של אדם הראשון שלפני החטא, כל אחד מאיתנו אוסף נשמות כל ישראל, זה קומה אחת שלמה, כל אחד מאיתנו הוא שונה מחברו, יש בו שליחות אחרת, יש בו חלק אחר בניצוץ אחר של נשמה, וממילא כל אחד מאיתנו רואה את הדברים בצורה אחרת. השלמות היפה היא שרואים את כל הדעות כולן, אלו ואלו דברי אלוקים חיים. שבאים לפרש משהו בתורה ורואים כל דבר לפי ההסתכלות של כל אחד ואחד, יש בזה צבאות השם, יש בזה צבאות, מלשון ריבוי, כן? רואים בזה פרטי פרטים של כל דבר ודבר. יש בזה חוכמה יתרה, מה? הפירוש שלהם לא היה טוב. אלא מה קרה אצלם? כל אחד לא יכל לסבול את זה שחברו מבין אחרת את רבי עקיבא מה שהוא הבין. ומכיוון שהייתה להם מסירוס נפש, כי זה שרבי עקיבא חינך אותנו מסירוס נפש. מתי יבוא ידעי ויקיימנה? כל ימי הייתי מצטער. אז הוא חינך אותנו מסירוס נפש. והוא חינך אותנו מסירוס נפש במה? בכלל הגדול בתורה ואהבת לרעך כמוך. אז אף אחד לא יכל לסבול שהחבר שלו, שהוא אוהב אותו אהבת נפש, והוא מוכן למסור את הנפש עליו, מבין את רבי עקיבא אחרת מה שהוא מבין. וממילא בדקות יש פה עניין שלא נגעו כבוד זה בזה. וזה מצד גודל מעלתם. אם זה אנשים כמוני, אנשים פשוטים, אז לא היו דנים אותנו על זה, כי זה לדקדק בצד צדיקים. אבל אצלם שהם כן היו בעלי מדרגה, והם כן היו מקושרים לרבי עקיבא, והם עשו את זה במסירות נפש אמיתית ובאהבת ישראל, אבל הם לא יכלו לסבול דעה אחרת מהשני. זה הבעיה. אומרים שהעניין של דעת, זה דווקא סובל הפכים. זאת אומרת, אתה יכול לראות שיש מישהו סובר אחרת ממך, וזה לא מטלטל אותך ברמה שאתה לא יכול לסבול אותו, שאתה שונא אותו. אתה לא שם עליו איקס. אנחנו סובלים מזה היום. נכון מאוד. אבל זה אותו סבל של היום. נכון. רבי עקיבא לא היה מודע לזה? רבי עקיבא כנראה ודאי שהיה מודע לזה. אבל זה הפירוש שהם נתנו. הוא היה בחיים, הוא היה יכול להסביר להם. יש פה מעלה אבל גם כן. יש פה מעלה עצמית שלהם. בוא נסתכל על המעלה שלהם. שכל אחד מהם כל כך נתקשר ברבי עקיבא, זה כל כך נגע לו בנפש, כל כך היה לו תנועה של רצו, של צמאון, להתקרב לקדוש ברוך הוא ולנהוג, להידבק בקדוש ברוך הוא, בדיוק כפי שרבי עקיבא חינך אותו, שזה נגע לו שיש מישהו אחר שלא מבין את זה. זה כמו שהיה יהודי בשם ראובן דונין, היה חסיד גדול של הרבי, אז פעם אחת הוא הניח תפילין ברחוב, ועבר איזה מישהו, וראובן, היה לו ככה שפה עשירה, אז הוא אמר לו חמור. אז הוא הסתובב. אמר, חשבתי שאתה לא שומע, כשאמרתי לך להניח תפילין, לא הסתובבת, חשבתי שאתה חרש, עכשיו אני רואה שאתה שומע. אם אדם עובר והוא לא אכפת לו ממך, אז זה סימן שהוא קר, סימן שמשהו לא בסדר אצלו. אם אדם אכפת לו, זה סימן שהוא חם, נוגע לו העניין. תארו לכם עכשיו מישהו שיש לו איזה קושי, איזה משהו שלא עלינו לא בסדר, יש פה אישה צדיקה שמבקשת צדקה בחוץ, עוברים לידה, כן, ולא אכפת לאף אחד. אז אוי ואבוי, זה דבר נורא ואיום. הם היה אכפת להם, נגע להם. וזה נגע להם בעצם הנפש. זה לא לרעה, זה הנגע שלא ראויה מצד העניין, זה לא רצון השם.
מצד עצמם ההתקשרות בקדוש ברוך הוא הייתה בשיא התוקף, זה כמו נדב ואביהו. רצו בלי שוב. מה הם רצו? בקרבותם לפני השם וימותו. הם החליטו שהם מוסרים הם רוצים להתקרב להשם, לא מעניין אותם שום דבר. אבל יש גדרים, השם קבע מה כן, מה לא. לא שטויי יין, ומי כן ולא בכל עת יבוא אל הקודש, ומי כן ומי לא. אבל הם רצו להתקרב להשם. אז הרצון להתקרב להשם הוא רצון טוב. אבל מה אומרים לו? תכניס את זה בכלים שלך. לא לכל אחד מותר, כן? יש איזה שליחות מסוימת לכל אחד ואחד. אתה רואה פתאום שהחבר שלך יש לו שליחות מסוימת, ומה אתה רוצה לעשות? אני רוצה גם ככה. יופי שאתה רוצה ככה, כן? קורח, כן? איך אמר משה רבינו? כן? גם אני רוצה להיות, אבל מה לעשות? זה כל אחד יש תפקיד שלו. אז הרצון של קורח להיות כהן גדול, זה רצון נפלא. אם הוא לא היה לו את הרצון הזה, אז אוי ואבוי, אין לאדם שום שאיפות בחיים, הוא לא רוצה. אבל מה? את הרצון הזה, להיות כהן גדול, תכניס בשליחות שלך. אל תיקח את השליחות של החבר שלך. אל תבטל את השני. אל תגיד שהוא לא שווה שום דבר. אל תנמיך את השני בשביל להגדיל את עצמך. אז רבי שמעון בר יוחאי ראיתי כן את זה עם השלמות שלו. אנחנו עדיין סובלים מזה. לא, למה? אם הוא תיקן את זה בעולם, בסדר. זה היה צריך להסתלק מהעולם, לא? בסדר, אנחנו עוד לא בגאולה, אבל העניין הזה נפעל, יש לך את הכוח לעשות את זה, תכף נראה באיזה אופן. על כל פנים, מה זה לא נגעו כבוד זה בזה? מצד גודל מעלתם דקדקו איתם, להגיד שזה שהם לא יכלו לסבול, ולא שהם לא נהגו חס ושלום בביזיון אחד לשני. זה לא שלא נגעו כבוד, זה לא שהם פגעו אחד בשני, לא בדיבור ולא במחשבה ולא במעשה. הם רק לא יכלו לקבל את זה בדעה שלהם, שיש מישהו אחר בדעה אחרת מהם. זה כבר הספיק מצד העניין, מצד גודל מעלתם, לדון אותם כפי שדנו אותם. התפתח החוצה או זה לא התפתח החוצה? זה כנראה... הכל היה פנימי, ואז יכול להיות שרבי עקיבא לא היה מודע, אז הוא לא יכול לתקן. יכול להיות. כי אחרת... אבל יכול להיות שאתה צודק. אני לא יודע, אבל מצד גודל מעלתם שלהם, היה נדרש מהם לא רק רצו, לא רק צמאון להשם, אלא להבין שאני מבין את השם ככה ואני מדבק בו ככה, אבל מישהו אחר מבין אחרת, ופה למטה אני צריך להתנהג איתו, לקבל את זה שיש גם דעה הופכית ממני גם כן. בכללות, אם נסתכל רגע בנפש שלנו, בנפש האדם, בואו ניקח את זה רגע אחד לטניה, אז אנחנו יודעים שיש לנו נפש אלוקית ויש נפש בעמית. הנפש האלוקית איפה המשכן שלה? יאיר. במוח. ומה? והיא גם פועלת גם על הלב, שרגש, אם הוא מתבונן בגדולת הקהל, והוא מבין שהוא מסתכל בגדולת הקהל, ודאי שזה חייב לעורר אצלו גם אהבה להשם. הוא מסתכל בשפלות האדם, מבין את שפלות האדם לעומת גדולת הקהל, אז הוא גם חייב יש לו יראת השם, וכן הלאה. אז זה מעורר גם את הרגש הלב. לעומת זאת הנפש הבעמית, איפה משכנה? בחלל השמאלי של הלב, שכולו מלא דם. יש תמיד רביעי דם. זאת אומרת, הדם הוא בנפש, הוא מקושר לגוף, הוא מקושר למציאות של האדם. וממילא, הנפש הבעמית מתעוררת מאיפה? מהלב קודם, בא לי, מתחשק לי, אני רוצה. כן? זה עולה גם לשכל, אומר לשכל, תשיג לי את זה. אז יש לה גם שכל, זה כמו שכל של בהמה, שהיא יודעת איך לשמור על עצמה, איך לטרוף וכו', אבל זה הכל למלא את הרצונות של עצמה. אז הנפש האלוקית באה מצד השכל שפועל גם על המידות, והנפש הבעמית באה מצד המידות שעולות גם לשכל. איפה המידות יותר חזקות? לכאורה, המידות שנולדות מהשכל, או המידות שהן מצד עצמם, כפי שהן במהותם. המידות של הנפש האלוקית, או המידות של הנפש הבעמית? של הבעמית. למה? כי המידות שבאות על פי שכל, הן באות במדידה, הן באות יש להן סיבה, יש להן טעם. זה כמו שעכשיו למשל, מישהו נניח יזיק לך, בא לך לא יודע מה, חס ושלום, אתה אומר לעצמך רגע אחד, אני אשתלט בשכל, אני על האירוע. זה אומר שהשכל יותר חזק, כי אנחנו יכולים לכבוש את ה... נכון, במהותו השכל הוא מהמוח שליט על הלב, יש לכל יהודי את הכוח הזה. באמת הרגש נולד מהשכל, אבל אחרי שנולד הרגש, לעומת רגש של אדם שיש לו רק עכשיו יצר הרע, יש לו עכשיו נפש הבעמית לא נשלטת על ידי השכל, זה רגש יותר חלש. לאהוב כי יש סיבה, כן? או להרחיק מישהו כי יש סיבה, זה לא כמו לשנוא מישהו חס ושלום, כן? זה לא כמו כעס של נפש הבעמית. אז אחד שהוא כל היום חושב רק על עצמו ואין לו שום בעצם, אין לו שום איזה שליטה מלמעלה של שוב, מה עושה השכל? הוא עושה שוב. הלב עושה רצו, אני רוצה, והשכל עושה שוב אחרי זה חזרה.
רגע, איך אנחנו עושים את זה נכון? אז הנפש הבעמית היא באה מלמטה למעלה, היא לא באה מצד שכל. אז אפילו שפה מדובר על צדיקים, שהם היו במדרגה, או תלמידי רבי עקיבא במדרגה, לא יודעים צדיקים, מדרגה מאוד עליונה, אבל מה? המציאות הזאת היא של אין עוד דעה הפוכה ממני, זה נקרא תוהו. זה השורש של הנפש הבעמית. זה מגיע ממקום שמידה מסוימת ולא אחרת. המידות נבראו, כל מידה בפני עצמה, חסד וגבורה, כן, דין, כל אחד נבראו בפני עצמה, וכשהשם ברא את החסד, הוא ברא אותו בטהרתו, רק חסד, שלמות החסד. וממנו הוא לא סובל שיש דין. וכשהוא ברא את מידת הדין, זה רק דין, והוא לא סובל שיש חסד. וההנהגה הזאת היא, מצד עצם העניין של החסד, הוא חסד טהור, הוא דין טהור, הוא הכי נעלה. אבל מצד הפעולה של זה בעולם, אי אפשר לסבול את זה. אי אפשר לקבל את זה, שמידה אחת לא תהיה מושלמת עם מידה השנייה. מה אנחנו עושים בספירת העומר? חסד שבחסד, גבורה שבחסד, תפארת שבחסד. אחרי זה מה? חסד שבגבורה, גבורה שבגבורה. זה מידות של תיקון. יש מידות של תוהו, נפש הבעמית, אנחנו מתקנים אותם על ידי שוב, על ידי תיקון, על ידי שכל שמתבונן ומאיר, וספרתם לכם, תאירו את הלכם. אז אצל תלמידי רבי עקיבא, אפילו שהם היו גאונים, והם היו מקושרים, והם נגעו באהבת ישראל והכל, אבל זה היה חסר בזה את ההתאחדות, את השוב. היה בזה רק את הרצון בלי השוב. היה בזה רק את מה? את ההתלהבות, את ההתקשרות במידה מסוימת, ולא יכול לסבול שיש משהו אחר ממנו. וזו הנהגה שמביאה לידי מה? לידי כלות הנפש, מביאה לידי הפך החיים. וזה התבטא בעניין של, כמו שאצל שני בני אהרון, נדב ואביהו, זה התבטא בעניין של מיטה, זה אותו דבר. פה זה התבטא באיזה אופן של מיטה. כי זה בדיוק העניין של רצו, רצו זה התעלות למעלה, בלי שוב, בלי לפעול בתוך העולם. לעומת זאת רבי שמעון בר יוחאי, רבי שמעון בר יוחאי מצד אחד מה? הוא שנא את השלטון הרומי, והוא התבטא אליהם גם אחרי הסתלקותו של רבי עקיבא, וכל מה שקרה, שהמצב קצת נרגע אחרי הסתלקותו של רבי עקיבא, ובכל אופן מה? הוא התבטא פעם אחת, באופן של נגד השלטון, שכל מה שהם עושים את זה רק לטובת עצמם. כן? והיה אז יהודה בן גרים שהלך והלשין עליו, ורבי שמעון היה צריך לברוח, בהתחלה הוא ברח לבית המדרש עם בנו אלעזר, ואחרי זה הוא ברח למערה בפקיעין, וכשהוא ברח למערה בפקיעין, אז נעשה לו נס, וגדל שם עץ חרובים, ונחל, כן, ומעיין, ומזה הוא התקיים 12 שנים, וכשהוא יצא אחרי 12 שנה, אז מה קרה? אז כל מה שהוא ראה, הוא לא יכל לסבול שאנשים מתעסקים בהבלי העולם הזה. הוא התעלה והתרומם ברוחניות כזו, שמעלה, שהעולם לא תפס שום מקום אצלו, ולא היה לו שום דבר שהעולם דיבר אליו או תפס מקום אצלו. בקטע הזה הוא היה כמו התלמיד. אז לכאורה פה מה הוא ראה, הוא לא יכל לסבול שיש משהו, ומשהו נתן בו את עיניו, נשרף. והשם אמר לו, תחזור חזרה למערה עוד שנה אחת נוספת. וכשהוא יצא מהמערה בשנה הנוספת ה-13, מה קרה? מה שהיה מתקן. איפה הוא היה? הוא הלך לטבריה, לחמי טבריה, להבריא מה שהוא היה 13 שנה בתוך המערה, וכשהוא הלך לשם, אז בטבריה היו קברים, והיו בתי קברות, והכהנים לא יכלו לעבור שם. הדבר הראשון שעשה רבי שמעון בר יוחאי, הוא לא הלך ללמוד תורה או ללמד תורה ברבים, לתפוס עכשיו תלמידים ולהקים בית מדרש, אלא מה הוא עשה? הוא הלך וחיפש איך אפשר בגשמיות לפנות דרך שהכהנים יוכלו להגיע, הם יוכלו ללכת מסביב, אבל לקצר להם את הדרך שלהם יותר קל. הוא חיפש מה אפשר פה, איזה דבר אפשר פה לתקן בעולם שאני יכול לבצע אותו. מה זה ההנהגה הזאת? זה רצו עם שוב. אני מתמסר להשם, אבל במה? לתקן את העולם. אני יכול לסבול שיש אנשים שחושבים הפוך ממני, ואיך אני עכשיו פועל את זה בתוך העולם, בדרך שמתלבש בתוך הטבע של העולם. מאיפה היה לרבי שמעון בר יוחאי את הכוח הזה להנהיג את ההנהגה, שיצא אצל רבי עקיבא גם כן, נכנס בשלום ויצא בשלום, אצל רבי עקיבא זה היה בשלמות גם כן. זה התבטא בסוף בכלות הנפש, זה התבטא בתלמידים שלו באופן שלא הבינו אותו כשורה, אבל נכנס בשלום ויצא בשלום. מה זה? למה הוא יצא בשלום? כיוון שהוא נכנס בשלום. מה זה נכנס בשלום? המטרתו מלכתחילה הייתה מה? לשים שלום בעולם, לפעול רצו, אבל עם שוב, של אני אוהב אותך השם, אני רוצה רק אותך, ואני מבין אותך כך וכך וכך, אבל כשאני מוריד את זה לעולם, לטבע העולם, איך אני פועל את זה באופן כזה, שיכול לסבול שיש גם מישהו אחר, ואיך אני לומד ממנו,
ואיך אני גם משפיע עליו בשביל לתקן את זה. מאיפה היה לרבי שמעון בר יוחאי את הכוח הזה? מפנימיות התורה. בואו נדבר עכשיו על זה, מקרה אחר, קצר נעשה את זה, שמסופר על רבי שמעון בר יוחאי שפעם אחת באו אליו לבקש ממנו שמה שירדו גשמים. והייתה בצורת. מה זה כשיש בצורת? אז בכל יום ויום, אדם נידון בכל יום ויום על מה שיהיה באותו יום. אנחנו מתפללים 3 פעמים ביום, נכון? הרי למה אנחנו מתפללים 3 פעמים ביום? הרי התפללנו כבר בראש השנה, ונפסק לאדם כל מה שיהיה לו לכל השנה כולה, אז למה אנחנו צריכים להתפלל שוב בכל יום ויום? כי יכול להיות שמה שנפסק לנו בראש השנה, זה נפסק על כללות השנה כולה, אבל זה עדיין כמו שאומרים בבנק, יאיר אמר באובליגו. עכשיו צריך להוריד את זה למטה. להוריד את זה למטה, איך זה ירד למטה, באיזה אופן זה ירד למטה, בבני, חי ומזוני, שבכולם יהיה רוויחי, באיזה אופן זה ירד, וצריך להתפלל על זה בכל יום, לעשות כלי בכל יום ויום, שזה ירד בפועל. נפסק לי מה שצריך להיות לכל השנה כולה, ועכשיו איך זה יימשך למטה, זה תלוי בעבודה שלי בכל יום ויום. אז ממילא פה הייתה בצורת, מה זה בצורת? נפסק בשמיים, שמצד הדין לא הגיע שלעולם ירד מטר, ירד גשם. ועולם, למה? כי היה משהו חסר בעבודה של עם ישראל בעולם. וממילא באו לרבי שמעון בר יוחאי, רבי שמעון בר יוחאי הוא לא עשה, לא אגוגה כמו חוני המעגל והתפלל, הוא לא עשה איזה תענית מיוחדת, הוא לא עשה שום דבר, הוא אפילו לא התפלל על זה, מה הוא אמר רק? הוא אמר תורה על הפסוק, כן? על הפסוק שיר המעלות, לדוד עם הטוב ומנעים שבט אחים גם יחד. כשמן הטוב יורד על הזקן, זקן הארון שיורד על פי מידותיו. זה מה שהוא אמר. וכשהוא אמר את התורה על הפסוק הזה, מה קרה? מיד ירד גשם כמו שצריך. חוני המעגל, כשקרא לו אותו מקרה, אז הוא אגוג אמר לא יצא מהעוגה הזאת עם העיגול הזה, עד שהשם לא מוריד גשם. בהתחלה ירדו גשמים חזקים מדי. אחרי זה, גשמים חלשים מדי. ואחרי זה מה? בסוף ירד כפי שצריך להיות. זאת אומרת, מה היה פה? היה פה עוד איזה דין דברים עם העולם. זה לא היה פשוט לפעול את זה. היה פה עוד איזה מחלוקת עם העולם, איך מגיע, לא מגיע, מגיע כפי שצריך, לא כפי שצריך. בסוף מה זה ירד? יש לנו עוד סיפור כזה, רבי פנחס בן יאיר, שהיה חמיו של רבי שמעון בר יוחאי, מסופר שפעם אחת הוא הלך להציל שבויים, לפדיון שבויים, ובדרך מה הוא ראה את הנהר גיני? הוא אמר לו, גיני נהר, חלוק לי מימיך, תיקרא, אני צריך לעבור. והנהר ענה לו, אתה ספק עושה שליחותך, ספק לא, אני ודאי עושה שליחותי, אני לא מתכוון להפסיק את השליחות שלי, בגלל שאתה, לך תדע אם אתה... אמר לו, אם אתה לא עושה את זה, אני גוזר עליך, על פי תורה, שאתה תתייבש לעולם. ואז הוא נקרא בפניו, המשיך לעבור. נשאלת השאלה, גם פה מה היה? בא רבי פנחס בן יאיר, והוא כן יכל לשנות את טבע העולם, כן? כמו שהיה בצורת, ורשב"י או חוני המעגל באו והתפללו, או אמרו תורה, וזה פעל שינוי בטבע העולם, שירד גשם. גם פנחס בן יאיר, גם כן מה הוא עשה? הוא גזר על הנהר שיפסק, ואכן זה מה שקרה. איך הוא גזר את זה? בכוח התורה. זאת אומרת, יש לנו פה כמה דברים, בואו נתאר את זה. יש את המעלה של תפילה, כמו חוני המעגל. מה המעלה בתפילה? שאתה יכול לבקש כל דבר. גם דבר שאין אותו עכשיו בעולם, אתה אומר, יהי רצון, גם אם אין רצון עכשיו, אתה אומר, אתה מתפלל על זה, אז התפילה היא סולם מוצב ארצה, וראשו מגיע השמיימה. אתה יכול לבקש מה שאתה רוצה. רק מה הבעיה? כמו כן, לא כל מה שמבקשים מקבלים. לא תמיד השם נותן את מה שאדם ביקש, התפלל עליו. אבל מצד העניין, אין הגבלות. אתה יכול לבקש מה שאתה רוצה. לעומת זאת ברכה, מה מעלה בברכה? ברכה מצדיק או ברכה, לא משנה, ברכה בכלל, ברכה שאנחנו מברכים על מאכל, רק שזה עובר לעשייתן. זאת אומרת שיש בכוחך את הכוח לברך ולהמשיך, אתה יכול לומר את הברכה. או צדיק יכול לברך משהו מסוים, שיש בכוחו את הברכה על כך. כן, כהנים יכולים לברך, נכון? כהנים זה, אדרבה, זה ברכה מיוחדת, שהיא למעלה מהשתלשלות שיורדת למטה במהירות, בלי דין ודברים. זה קשור לזקן הארון שיורד על פי מידותיו, תכף נבין את זה. אבל על כל פנים, ברכה זה מלמעלה למטה, תפילה זה מלמטה למעלה. המעלה של תפילה זה, אתה יכול לבקש מה שאתה רוצה, אבל לא בטוח שזה ירד. המעלה של ברכה זה, ודאי ירד למטה, אבל מה? רק מה שבכוחך להמשיך למטה, לברך, לא כל דבר. אז יש בזה מה שאין בזה. מה המעלה של תורה? תורה מצד אחד היא חוכמה אלוקית. הסתכל באורייתא וברא עלמא, השם מסתכל בתורה וברא את העולם, היא למעלה מן העולם. אז יש פה כוח להמשיך משהו שבעולם אין אותו עדיין. ומצד שני, מה? תורה היא בדרך של גזרה. פסק דין שפועלים בעולם, הוא ודאי פועל בעולם, נגמר הסיפור. כשרבי פנחס בן יאיר פעל על פי תורה, מה הוא עשה? הוא גזר על הנהר, והנהר היה חייב לקיים את זה. ומה הוא גזר עליו? משהו שלמעלה מהטבע של הנהר. אז הנה, יש פה חיבור
של ברכה ותפילה, גם המשכה מלמעלה וגם תפילה מלמטה, דבר שלא בטבע הנהר, הוא היה חייב לבצע, זאת אומרת דבר שלמעלה מהשתלשלות למעלה מהטבע, וזה בדרך גזירה שהיה חייב להתבצע, זה המעלה של תורה. ובכל אופן היה לו עוד איזה ויכוח עם הנהר. למה? כי בתורה יש פנימיות התורה ויש חיצוניות התורה. הגלי שבתורה והפנימיות התורה. הגלי שבתורה עוד קשורה לענייני העולם, ולכן ממילא מה שהיא פועלת בדרך פסק דין מלמעלה, באמת יגלה משהו שלפני זה לא היה אותו. אבל עדיין באיזה אופן של העולם יש מקום, ויש פה איזו מלחמה עדיין שיכולה להתקיים בזה, עוד התנגדות. אבל הדרך של פנימיות התורה, יש בה את המעלה של התפילה, שזה מדבר על עניינים רוחניים של למעלה מן העולם, ואת המעלה של תורה שממשיכה ברכה וממשיכה מלמעלה למטה. שתי המעלות. לכן אצל רבי שמעון בר יוחאי, היה לו את הכוח לחבר מה שלמעלה מהעולם עם העולם. את הרצון הזה הפנימי שרוצה אין סוף, כמו תפילה, להמשיך את זה למטה כמו ברכה, שזה יימשך בשוב בעולם הזה הגשמי. זה בא הכוח הזה מפנימיות התורה. ולכן, מכיוון שהיה לו את הכוח של פנימיות התורה, כי הוא היה כזה במהותו, אז לכן היה לו את האפשרות לגלות את זה גם בעולם. שמה? המעלה של פנימיות התורה, של הרזה דאורייתא, של סודות התורה, של ספר הזוהר, שזה התגלה בזכות רבי שמעון בר יוחאי, כן, של תורת הקבלה והסוד. זה המעלה של מה? של משהו שהוא למעלה מן העולם, לא תורה שקשורה עוד בעולם, כמו הניגל שבתורה, כן, שור שנגח את הפרה, אלא משהו שהוא כפי שמדבר בעליונים, וכפי שזה נמשך למטה, בדרך של גזירה, כמו של תורה, יש את הכוח להמשיך למטה. ולכן זה השלמות של רצו ושוב. זו הייתה ההנהגה של רבי שמעון בר יוחאי, זה היה כל מהותו, כל טבע מהותו, כל חייו, ובפרט במה? בזמן שהשנה ה-13 במערה, או כל השנים, אבל בפרט השנה ה-13, ובפרט מה? ביום הסתלקותו. זאת אומרת, רבי שמעון בר יוחאי גילה את הלמעלה מן הטבע, בתוך הטבע, באופן של שלמות, ברצו ושוב בשלמות. נכנס בשלום ויצא בשלום בשלמות. גם החציות הנהר גם גילה את זה. כן, אבל זה נעשה על ידי שהעולם, הנהר בהתחלה התנגד לעניין הזה. זה לא בדרך, מה זה שבט אחים? גם יחד. כן, זה הפסוק, שיר המעלות לדוד, הנה מה טוב ונעים, שבט אחים גם יחד. שבט אחים זה אחדות, למה צריך גם יחד? אחדות בעצם. בואו נדבר רגע על העניין של אחדות, כן? אז יכול להיות אחדות שמה? שיושב איזה דירקטוריון של כמה אנשים, ואחד אומר איזה משהו, והשני מתווכח איתו, והשלישי זה, וזה מעלים כמה דעות, ויש הרבה דעות, זה יפה לשמוע הרבה דעות, ובסוף מה? מגיעים לאיזו מסקנה משותפת. זה אחדות שמורכבת מפרטים. יש אחדות שמורכבת ממה? שלטון יחיד. בא בן אדם אומר, ככה אני החלטתי, וכולם, פה אחד כמו שאומרים, כן? כולם עושים מה שהוא אומר, אין מה לעשות, זהו. יש בזה מה שאין בזה. מה המעלה של אדם שהוא מורם מכל היתר שהוא פוסק? לא צריך להתחיל עכשיו את מוישה רבינו, פוסק משהו. לא צריך עכשיו להתעסק עם 10,000, שרי מאות, שרי 50, שרי עשרות, עד שהם יבינו מה שהוא מתכוון, זה לא יקרה לעולם. אז יש מעלה בדעה של יחיד, מלמעלה, כן? מודים חכמים לרבי מאיר. רבי מאיר אומר משהו אחד, נגמר הסיפור, אין פה חבל על הזמן של כולם. לעומת זאת מה? יש מעלה בסיור מוחות, בריבוי דעות, נכון? שכל אחד ואחד אומר את דעתו, ומגיעים להרבה אספקטים באותו עניין. אז זה אחדות שמורכבת מפרטים. יש אחדות שיש בה את שני הדברים ביחד. תארו לכם שיבוא איזה חכם אחד כזה, שהוא יגיד מילה אחת או משפט אחד, וכולם יגידו, איך לא חשבנו על זה קודם? בטח, בוודאי. לא. זאת מעלה. מה מתגלה פה? מתגלה פה משהו כל כך עליון, שזה לא שולל גם את כל המציאות של כל מי השותפים שנמצאים על השולחן. זה כל אחד ואחד מבין שזה באמת מה שהוא התכוון בעצמו גם כן. זה לא שולל את המציאות שלו. זה מראה שהמציאות שלו כפי היא באמת חלק מתוך השלם הגדול שנמצא למעלה. זאת אומרת, מתגלה דבר כל כך עליון, שכלפיו כל הדעות הן שוות. אין שום דבר שיכול להתנגד לזה, כי הם לא מחפשים להתנגד לזה. איך אנחנו אומרים אדמו"ר הזקן? פדה בשלום נפשי מקרב לי, כן, זה מופיע בתהילים, דוד המלך אומר את זה, כן, כי ברבים היו עמדי. מה אומר דוד המלך? שבזמן שאבשלום נלחם בי, ו400 איש הלכו עם אבשלום, הם התפללו שדוד ינצח. מה אומר את זה אדמו"ר הזקן? שהוא יצא ממאסר, שאלה שאסרו אותו והתנגדו לו, הם אלה שהסכימו על זה, שהוא חייב להמשיך לפרסם את תורת החסידות. זאת אומרת שהמתנגד לא מתנגד, הוא הופך לאוהב. רבי שמעון בר יוחאי גילה את הכוח הכל כך עליון הזה שכלפיו הכל בטל.
הכל אין לו שום מציאות של, וזה יורד למטה, זקן אהרון שיורד על פי מידותיו, יורד על הזקן, זקן אהרון שיורד, שתי ירידות, נמשך עד למטה ממש ממש. זאת אומרת, היה לו את הכוח לחבר את העליונים הכי עליונים, עם התחתונים הכי תחתונים. לחבר את זה באופן כזה שלא יהיה שום מנגד לזה, שום דעה שחושבת שהיא נפסדה, וזה לא שייך אליה. תראו לכם עכשיו שאתם יוצאים לרחוב, ואתם פוגשים איזה אדם, לא יודע, שהוא נניח מתנגד למשהו מסוים, ואתם כל כך מגלים לו את הגודל, היוקר של העניין, והאהבה וכולי, שהוא מרגיש מיד שותף בדבר הזה גם כן. זאת המעלה של רבי שמעון בר יוחאי. הוא גילה כזה סודות התורה, פנימיות התורה באופן כזה, שלא היה משהו אחד שהתנגד לזה. הוא נשלח אחרי זה, אחרי שהוא יצא בשנה ה-13, הוא יצא אחרי זה, הוא יצא אחרי שמת הקיסר הרומאי, והוא יצא, אחרי זה הייתה מלחמה של בבל ברומא, ובבל הפסידו, ורומא ניצחו עוד הפעם, ואז היו עוד גזירות על עם ישראל חדשות מחדש, על שבת ועל מילה, ועל עוד, לא זוכר מה, עוד ברית מילה, ועל... חודש שבת ומילה, ואז מה קרה? רבי שמעון בר יוחאי הלך עם עוד מישהו, אחד הצדיקים, אני לא זוכר, אחד האמוראים, או התנאים, הלך איתו, אחד האמוראים, הלך איתו ביחד, הוא היה תנא, אבל... והם הלכו ביחד לרומי, ובדרך נס, כן, הסיפור שהוציאו את הש"ד מהבת של הקיסר, ומה הם עשו? הם ביטלו את הגזרה. בדרך נס לגמרי, לא בדרך של מלחמה מהעולם. למה? כי זאת הייתה ההנהגה שלו. בסדר? וזה בדיוק ההנהגה של לתקן את העולם. מאיזה כוח אפשר לתקן את העולם? אפשר להתחיל להתווכח עם העולם, לבוא בכוחות של העולם, ואז ממילא זה ויכוח, זה מלחמה. אפשר לבוא בדרך של גזירה מלמעלה על העולם, ואז לבטל את העולם. ואפשר לבוא עם משהו כל כך עליון, שגם העולם עצמו אומר, כן, זה מה שאני רוצה. כן, אנחנו רוצים פה, יש לנו פה בית ספר של אבות חב"ד, אם מישהו שומע אותי משרד החינוך, אז אנחנו מתאמצים, והיה מלחמות, והיה קשיים, והכל, ועושים, ומוצאים הון תועפות על זה, ומה לא, וזה וזה, והם מתעקשים שהם לא רוצים לתת לזה סבל ממש. אז אנחנו צריכים בינתיים לשלם הון תועפות כל שנה, ואין את הכסף לזה, וזה קשה מאוד. מצד שני, כשאני שומע ילדים שנמצאים בבית ספר, ולא עלינו עברו חרמות, ופתאום הולכים לבית ספר, והם לא רוצים לחזור הביתה, כי הם אומרים, כל כך טוב לי בבית ספר, אני מבין שזה הדבר הנכון. כמו בית מלון. כן, אוכל כמו בית מלון. ככה אמרו, אחד הילדים אמר, פה האוכל כמו בית מלון. אני לא יודע מה זה בית מלון, אבל הוא יודע, כנראה. אז על כל פנים, אז יבוא מישהו ממשרד החינוך ויגיד, וואו, את זה אני בדיוק התכוונתי גם כן שרציתי. זה מה שאני גם אני התכוונתי לזה. כן, זה כל כך מצא חן בעיניי זה בדיוק הכוונה שלי גם. זה לא שולל את המציאות שלו, אלא הוא מרגיש שהמציאות שלו זה בדיוק בשביל הדבר הזה, בשביל זה הוא נברא. וזה המעלה העצומה. תלמידי רבי עקיבא רצו בלי שוב. הם לא יכלו לסבול שיש מישהו אחר. כן? אבל רבי שמעון בר יוחאי אמר, לא, נגלה משהו כל כך עליון, שזה יפעל בתחתון, שגם הוא ירגיש חלק ושותף. זה עולם אחר לגמרי. וזה המעלה של תורת החסידות בעצם, של פנימיות התורה, שיש בה את הכוח לגלות את הפנימיות של כל אחד. הרי הנגלה שבתורה קשור לנגלה שבאדם, לשכל, והפנימיות התורה קשורה לפנימיות הנשמה של כל אחד ואחד. ושם אנחנו כולם שווים, שם אנחנו כולם מאוחדים. אז כשמדברים לזה בצורה של פנימיות התורה, מגלים את הפנימיות של כל אחד ואחד מעם ישראל, ומילא את האחדות האמיתית בכל עם ישראל. בוא ניקח את זה רק אז כולם צריכים לשדר את אותו תדר. לא, אבל איך משדר? זה לא חוכמה לשדר אותו תדר, בוא נחליט ביחד מה אנחנו משדרים, זה לא יעבוד. זה האחדות של, אתה יודע, של בבל. זה לא, בוא נבנה לו מגדל. זה אחדות שמורכבת מדעות שונות שהן טבעיות, ומנסים לעשות אותם ביחד, זה לא יעבוד אף פעם. לא, אבל להגיע לרמה של רבי שמעון בר יוחאי גם לא יקרה שכולם... זה רק על ידי תורה, על ידי פנימיות התורה. זה רק על ידי זה יכול לעשות. להתאחד בהשם אחד, שזה האחדות הפנימית. כל האחדות אחרת היא לא אחדות אמיתית. תראה, היה לי פעם, כן, אבא שלי שיהיה בריא, בן 96, אז יש לה, פעם הוא הראה לי דף קרבי, שכתב את זה אבא קובנר, ב-1947, 47 עוד. וכתוב שם, בדם ואש יהודה נפלה, בדם ואש יהודה תקום. אבא קובנר היה גורדוני, אז היה השמאל שבשמאל של אותה תקופה. אז אמרתי לו, איפה זה נעלם? מי שכותב את זה היום, זה השב"כ עליו תוך 2 דקות. אז הוא אמר לי, אני לא יודע, אמרתי לו, מה שזה אחדות שמורכבת מאיזשהו רעיון אנושי בלבד, בלי, לא במהות, לגמרי תורה ולפי רצון השם, אז בסוף מה?
זה מתפרק, זה לא יעזור. כל האידיאולוגיות, כן, הסוציאליזם והאימפריאליזם והכל, הכל בסוף זה שום דבר. זה בסוף לא, זה לא זה, רק תורה שהיא במהותה אמת, תורת אמת, אז היא תיכון לעד. היא תחזיק מעמד לעד לנצח. וזה בפנימיות התורה בעיקר ניכר, יותר מאשר בניגלה שבתורה, כי זה מה שזה מגלה החוצה. אז ל"ג בעומר הוא חל ביום חי באייר. חי באייר, כן, שזה בעצם החיות, החי של אייר, זה השלמות של חודש אייר, שזה המעלה של מגלה איך שאפשר לנהוג כבוד זה בזה, על ידי זה מה שממשיכים את כל העניינים שמלמעלה, ממחרת השבת, ממשיכים את זה בפועל ממש למטה בעולם. זה גם השלמות, אז זה גם כבר השלמות מסוימת בבירור המידות של האדם, כי אנחנו יודעים שעד הוד שבהוד זה עיקר המידות. מאחרי הוד שבהוד זה כבר, הרי ידוע שספירת החסד זה אם להשפיע. ספירת הגבורה זה אם לא להשפיע. התפארת זה החיבור של שניהם. אחרי שנמדד אם להשפיע ואם לא להשפיע, אז איזה השפעה תהיה? איזה השפעה אני מחליט להשפיע, כמה אני מחליט להשפיע. נצח והוד זה איך להשפיע ואיך לא להשפיע. ויסוד זה כבר נקרא לבר גוף, מחוץ לגוף זה כבר השפעה בפועל. והמלכות זה הקבלה של זה. כן? אז יוצא שאחרי שמגיעים להוד שבהוד, כבר נשלמה כבר הבירור העיקרי של המידות. כבר מובן כבר ההשפעה וכבר נשלמה, עיקרי המידות כבר נשלמו. אחר כך זה כבר דברים שכבר מחוץ למידות כבר איך שהם מתבטאים כלפי חוץ בלבד, ולא כפי שהם במהותם הפנימית בפנים. וממילא, בחי באייר, ל"ג בעומר, זה הוד שבהוד, זה היום שבו כבר יש את הכוח של השלמות של כל בירור המידות, וספרתם לכם, כשכבר אתה מאיר כבר מה שלמעלה מחרת השבת, מאיר מה שההתקשרות שלנו לקדוש ברוך הוא שהייתה בחג הפסח, שזה באופן כזה שלמעלה מהטבע, זה נכנס בכל פרטי המדרגות כבר בשלמות מספקת, שכבר אפשר כבר להאיר את הלכם, אחרי שגמרו את רוב המידות גם כן. אז לכן זה קשור ליום הזה של חי באייר, ויום ההפסק, זה שפסקו למות תלמידיו של רבי עקיבא. בואו נראה את זה באות ו', אופן זה של עבודה נמצא בגלוי אצל רבי שמעון בר יוחאי. ב-13 שנות שהותו במערה היה רבי שמעון בר יוחאי מבודד מן העולם, עד כדי כך שלא היה באפשרותו לקיים כמה מצוות מעשיות, והוא קיימן רק במשמעותן הרוחנית, וזהו רצו. נכון? זאת אומרת שלא היה לו שם 4 המינים או סוכה, ולא היה לו מצות כנראה, ולא היה לו יין ל4 כוסות, ולא היה לו עוד הרבה דברים אחרים, אבל איך הוא קיים את זה? הוא קיים את זה באופן רוחני. הוא קיים את הכוונה שבזה. הכוונה שבזה זה הצמאון להשם שבזה. זה רצו. זה לא היה לו את הפעולה הממשית הגשמית בתוך העולם, שזה השוב. אבל מה הוא עשה כשהוא יצא משם? אך זה עצמו, זה שהיה לו את זה רק ברצו, בלי שוב, זה גם כשהוא יצא מהמערה, מה הוא עשה? מיד הוא חיפש איך להכניס את זה בעולם, איך לפעול את זה בעולם. עד אז הוא היה אנוס, לא הייתה לו ברירה, אבל כשהוא יצא מהמערה, הוא פעל בשוב. אך זה עצמו הביאו לידי כך, שבצאתו מן המערה לא פעל מתוך התבודדות והתרחקות מיישוב העולם, אלא להפך, כל איכא דהווה מחי רבי אלעזר ומסי רבי שמעון. כל מקום שפגע בו רבי אלעזר, רפאו רבי שמעון. הוא הביא רפואה לעולם, ויותר מכך, אמר איקא מילתא דבעי לתיקוני, האם יש איזה מקום שאני יכול לתקן אותו? הוא חיפש מה באפשרותו לתקן בתוך העולם. כי אצל רבי שמעון בר יוחאי אשר אמר מידותיי תרומות מתרומות מידותיו של רבי עקיבא, אני רק תרומה מתרומה של רבי עקיבא, בכל אופן מה, הייתה בגלוי אצלו שלמות דרכו של רבי עקיבא, רבו בעבודה רוחנית, הדרך שנכנס בשלום ויצא בשלום. אצל רבי עקיבא זה היה כמובן בשלמות, אבל זה התבטא בעיקר אצל תלמידו רבי שמעון בר יוחאי. כניסתו ושהייתו במערה רצו, הביא לידי שוב תיקון ויישוב העולם. כל עוד הוא לא יכל, אבל כשהוא יכל לצאת מיד איך הוא פעל בתוך העולם. הוא לא פעל לברוח מן העולם. ובדומה לכך בלימוד התורה שלו, לפני שהותו במערה, מקשה רבי שמעון בר יוחאי, הוא מפרק לי, מתרץ לו רבי פנחס בן יאיר, בתריסר פירוקי. רבי פנחס בן יאיר היה חמיב, אז רבי שמעון היה מקשה, רבי פנחס בן יאיר היה משיב לו. ואילו לאחר המערה, מקשה רבי פנחס בן יאיר, הוא מפרק לי, רבי שמעון בר יוחאי, ו24 פירוקי, כפליים נטושיה פי 2 מה שהיה, מה שהוא היה מפרק לו לפני זה. זאת אומרת, הוא גילה מה זה לפרק לו, הוא גילה לו, כפי שזה מתבטא בגילוי בעולם. כפי שזה מתיישב בשכל האדם. כפי שזה נמשך בפועל בענייני העולם.